ערב שבת שלום ומורך, קהילת עץ חמדה היקרים, שבת פרשת חוקת, כאן ברימל, בתוך עזה, החרבה, לא נשאר ממנה כלום. שבת פרשת חוקת, יש הקשר נפלא, מדהים, קשור ממש לזמן שאני נמצא כאן, יחד עם כל חיילי גדוד אלכסנדרוני, לבין מה שכתוב בפרשה. הפרשה מספרת על שירת הבאר, עלי באר ענולה, על מה היה השירה? על הניסים שנעשו בנחל ארנון, שהרי נמחצו, ואז הגויים, הדם שלהם נשפך, ובזכות כך עם ישראל שצריך לבוא בנחל, ניצל, ועל זה אומרת התורה, עלי באר ענולה, את השירה, מודים על הניסים שהשם עשה אז, ועשה גם היום. השבוע לפני יומיים, הקור שלנו נכנס כאן לתוך רימל, והיה דיניין גדול, כלי גדול עם דחפור שנכנס קדימה, חיילים היו מלפניו, מתקדמים, המגן, פקד הגדוד אומר, רבותיי, עכשיו לעצור כאן. אחד המפקדים שהיה קדימה אמר לו, עוד 10 מטר, אמר לו, לא, אנחנו עוצרים כאן. איך שהם עצרו, הדיניין, הכלי התקדם, ואחר 10 מטר עלה על מטען. נתאר לעצמנו מה היה קורה עם המגד, המפקד היה אומר, בוא נמשיך עוד 10 מטר. 5 החיילים או 10 השכם היו על מטען, אחר שחילה להרג. אבל הקדוש ברוך הוא שומר, כמו שעשה ניסים בנחל ארנון, עושה ניסים ברימל, ותמיד עושה ניסים, רק אין בעל נס מכיר בניסו. עלינו להודות, להמשיך, לשבח, לפאר, להגיד תודה להשם מכל הלב, על הניסים שעשה, שיעשה, ושעוד נראה הרבה ניסים ונפלאות. בעזרת השם יזכה לחזור לכאן, לראות את גוש קטיף, הים כאן קרוב, וזה אני מסיים, מצאתי באיזה בית אחד כאן. על מה היה המלחמה? על זה המלחמה, זה מה שמצאתי כאן באיזה בית. על זה נלחמים, על זה אנחנו רוצים, ואת זה אנחנו בתשעה באב בעזרת השם. נזכה לראות את בית המקדש השלישי בנוי ועומד, ונזכה כולם בעזרת השם בשורות טובות, ישועות ונחמות. שבת שלום וברכה לכולם.